שלום לכולם, ואני שמח להיות בפסטיבל ביחד. תודה לניב על ההזמנה. אני שמח ומאושר שאני יכול לשתף אתכם במחשבות שלי, בדרך שאני חושב שזאת באמת הזדמנות פז בשבילנו לעשות שינוי מהותי בגישה שלנו. אני משווה את התקופה הזאת לתקופה של קפיצה קוונטית. כשמדברים על קפיצה קוונטית, מבחינה פיזיקלית, שמדברים על אלקטרון שהוא קופץ מאורביטה לאורביטה. לפני שהוא קופץ מאורביטה לאורביטה, הוא מפחד, הוא בחוסר ביטחון, הוא באי ודאות. והחוסר ביטחון הזה בא מתוך הפחד שלו שהוא הולך ליפול בין שתי האורביטות. אבל מה שהאלקטרון לא יודע, שאין מקום בין שני האורביטות, אף פעם, הוא לא יכול להיות במצב ביניים בין שתי האורביטות. וזה מה שקורה לנו עכשיו, אנחנו נמצאים במצב של אי ודאות, אנחנו נמצאים במצב של פחד, חוסר ביטחון, מה יכול לקרות, במיוחד שאנחנו שומעים כל יום את החדשות ומציגים לנו את המספרים, וכל פעם שקורה שמישהו נפטר, אז כל העולם יודע שהוא נפטר. אבל הדבר הזה, למעשה, זה לא המהות, זה לא הדבר הבסיסי שאנחנו צריכים לשים לב אליו. משום שבעצם מה שקורה מבחינת התמותה ומבחינת המחלה, זה קורה כל שנה. ומספר החולים הוא אפילו יותר גדול, שנפטרים בעונת החורף מהשפעת וממחלות אחרות, אבל אף אחד לא שם לב לזה. משום שמאחורי זה יש משמעות הרבה יותר עמוקה. זה לא עניין רק שמחלת הקורונה היא באה לאיים עלינו ובאה לאיים בכך שיהיו הרבה אנשים שימותו בבת אחת ולא יהיה לנו מה לעשות איתם. הפחד הזה הוא חשוב והוא גם משמעותי כדי לגרום לאנשים לעשות שינוי. לחשוב, אם באתי לחיים, וכאן את העניין הבסיסי לשאול את השאלה, בשביל מה באתי לחיים? והשאלה הזאת אני שואל אותה כל הזמן, ואני שואל את האנשים שבאים לטיפול, בשביל מה באתם לחיים? וזה הזמן גם לשאול את עצמנו, בשביל מה באנו לחיים? משום שברגע שאנחנו שואלים בשביל מה באנו לחיים, אנחנו יכולים גם לקבוע האם אנחנו הולכים לפי המסלול דרכו יוביל אותנו ליישם את המטרה, כן או לא. עכשיו, אין ספק שאנחנו באנו לחיים כדי ללמוד, להתקדם ולהתפתח. ואם אני מיישם את השאיפות שלי בחיים, זה יגרום לתחושה של רווחה, תחושה טובה שאני מתמודד ביעילות מול הקשיים שלי בחיים, וזה גורם לי לעשות שינויים, להתקדם ולהתפתח. אבל מה שמעניין, שטבעו של האדם, הוא לא יעשה שינוי אם טוב לו. הוא יעשה את השינוי רק שזה לא טוב לו, שיש משבר, שיש בעיה רצינית. וזה דומה לזה שאני לא אלמד, אני לא אלמד טוב באוניברסיטה אם אין בחירות, אם אין בחינות. ברגע שאני יודע שיש בחינה, אני מתחיל להתכונן טוב כדי לעבור את הבחינה. עכשיו, תדמיינו לעצמכם שיש אוניברסיטה ללא בחינה. אז אני הולך בנוח ואני לומד בנוח ומתי שבא לי ואני לא ממהר לשום מקום. אבל ברגע שיש לנו בחינה, זה גורם לי לשבת ברצינות ולהתחיל ללמוד, להתכונן, מתוך פחד שאני לא אעבור את הבחינה. עכשיו אנחנו נמצאים במצב הזה, זה דורש מאיתנו לשאול את השאלה מה קורה כאן ואיזה שינוי, קודם כל אני כבן אדם צריך לעשות עם עצמי, אני עם המשפחה שלי, אני עם החברה שלי, וכל העולם הזה,
בין אם זה בין מדינות שונות או גלובלית את כל כדור הארץ, ומה צריך לעבור עליו איזה שינוי. אז אם אני נמצא במצב של מצוקה, אני מתחיל לשאול שאלות מהותיות, ואני גם פתוח לשמוע דעות כדי לעשות את השינוי. כל עוד אני בריצה ואני רוצה להרוויח כסף ואני רוצה לעבוד ולהיות מוכן ועם האוטו הכי חדש ועם הבית הכי גדול ועם הכסף בבנק הכי מבטיח, אז אין לי זמן לעשות כל מיני שיקולים ומחשבה וחשבון נפש, משום שאני עסוק בריצה. מה שיש לנו היום זאת הזדמנות פז, זאת הזדמנות שנותנת לנו להיות בבית, להיות עם עצמנו, להתבונן בפנים ולשאול את השאלות האלו. מה שמעניין, למרות המצב שלכאורה נראה לא טוב, רוב האנשים שאני מדבר איתם אומרים שהם מרגישים נהדר. מרגישים זו תחושה מוזרה של שחרור. מרגישים שעשה להם שינוי, פתאום הם יכולים להסתפק גם במעט. הם לא צריכים לרוץ, הם לא צריכים לעשות קניות, הם לא צריכים ללכת לקניון, הם לא צריכים לעבוד יום ולילה. מצד אחד, הדבר הזה בא מתוך התחושה שזה זמני. זאת אומרת, אני עושה ככה משום שזמני. ואז אני מזכיר לכולם שאנחנו כאן זמנית בעולם הזה. שפרופסור אנגלי הלך לחפש איזה למה בטיבט, שמע עליו וקרא את הספרים שלו, של הלמה, והלך וחיפש אותו. אמרו לו, שם הוא חי בגבעה, הוא הולך, עולה על הגבעה, רואה בית קטן כזה צנוע, נכנס בפנים, רואה את הלמה יושב בפינה של הבית, ואין שום דבר בבית. אז הוא אומר לו, מאסטרו, איפה כל החפצים שלך? אז המאסטרו, הלמה, שואל את הפרופסור, ואיפה החפצים שלך אתה? אומר, אני כאן במעבר. הלמה אומר לו, גם אני במעבר. באמת שכולנו במעבר. אבל אנחנו שוכחים שאנחנו במעבר. אנחנו חיים באשליה של נצחיות. והאשליה הזאת גורמת לנו לשכוח את המטרה העיקרית לשמה באנו לחיים. אותו למה עושה תה לפרופסור, ושופך את התה בכוס, הכוס מתמלאת וממשיך לשפוך, והכוס היא כבר עולה על גדולתה וממשיך לשפוך את התה. והפרופסור אומר, רגע, זה מלא. אז הוא שאל אותו, תגיד, אני יכול למלא יותר ממה שיש בכוס? הוא אומר לו, לא. אומר לו, גם אתה. אתה, כדי שתוכל ללמוד משהו חדש, קודם כל צריך לפנות קצת מרחב בתוך המחשבה שלך, ולא לחשוב בעצם שאתה יודע את הכל, אלא שיש מקום ללמוד, יש מקום לחידושים. וכל אחד מאיתנו יש בו מקום ללמוד. והאמת, כל עוד לא הגענו לאור הסופי, יש מקום ללמוד דברים חדשים. ויוצא שהדבר החשוב ביותר בחיים זה באמת מה שאני לומד כל הזמן. אבל מה שחשוב יותר, שהדברים שאני לומד הם לא לעצמי. אני לומד דברים חדשים כדי שאני אהיה יותר יעיל לשרת את האחרים. ויוצא שכל מה שאני צורך לעצמי אין לו שום ערך אם אחר כך אני לא משתמש בו כדי לשרת את האחרים. אז יוצא שכל הדברים שאני צורך לעצמי ואני צובר לעצמי ואני אוגר לעצמי, כל הדברים האלה לא משרתים כלום, לא מוסיפים כלום לרמת האושר שלי. מכיוון והאושר
הוא רק סימן שאני הולך בכיוון הנכון של התקדמות והתפתחות. אני מתקדם בכיוון האור. והאושר הזה בעצם יכול להתפתח אצלי בלב, אך ורק אם אני אוהב. לא אם אני מצליח להשיג דברים, אלא אם אני אוהב את האחרים. אני זקוק לאחרים כדי לאהוב אותם, כדי להיות מאושר. ומכאן בא הזכות הזאת להיות מטפל, כדי שאני אוכל לעזור לאנשים יום יום, כדי לשמוע אפילו את הבעיות ואת המשברים שלהם, שהם עוזרים לי ללמוד מהם. אם אני די ער ושם לב למה שהם אומרים ולומד דרכם, אני חוסך לעצמי בעיות עתידיות שהן יכולות להיות דומות. ואז אני מאיץ תהליך הלמידה שלי, ואני מקצר את הצורך להיות בסבל, ועובר מפיקח להיות חכם. למעשה אני מחלק את האנשים לשלוש קבוצות. הקבוצה הראשונה, הקבוצה של הטיפשים. טיפש זה אדם שהוא טועה, הוא לא מבין וטועה עוד פעם, וחוזר על הטעות עוד פעם כדי ללמוד. ואם הוא לא לומד, אני אומר תמיד, אלוהים הוא נדיב. אם לא הבנת פעם ראשונה, הוא ייתן לך עוד הזדמנות, עוד מועד ב' ומועד ג' ומועד ד', ויחזור על זה עד שלא הבנת את השיעור ולא עברת את הבחינה. הפיקח הוא למעשה עושה טעויות, אבל לומד מהטעויות שלו. זאת אומרת, ברגע שהוא עושה טעות, גם סובל, לכן הוא לומד מהסבל שלו. החכם הוא חוסך לעצמו את הסבל, משום שהוא לומד מהטעויות של האחרים, והוא לומד מהסבל של האחרים, וחוסך לעצמו את הזמן ואת האנרגיה ואת המאמץ לבזבז על דברים שאין מאחוריהם את היעילות שיכולים לקדם אותנו ולפתח אותנו ולקרב אותנו צעד נוסף לכיוון האור. לכן אנחנו מנצלים את ההזדמנות הזאת קודם כל להיות במודעות. אם אני מודע בכל רגע נתון שמה שעובר עליי זה מה שאני זקוק לו, אני יכול לקחת מזה הזדמנות כדי להתקדם ולהתפתח. אם אני חושב שזה בא נגדי, אני דואג מה יהיה לי הפרנסה מחר, משום שעם הקורונה את העבודה עכשיו נעצרה. אני דואג בזה שאני לא רואה את ההורים שלי, לא יודע מה יכול לקרות להם. אני דואג לכך שאני לא יכול להיות עם הנכדים שלי, משום שהם מפחדים שהם ידביקו אותי. אני מפחד לא להיות עם הילדים שלי. וכך הלאה, כל אחד למעשה הוא מפחד להיות בקשר עם הבן אדם שהוא קרוב אליו, או יש לו פחד כלכלי, או יש לו פחד קיומי. והפחד הזה, אם אני לא ער שהפחד הזה זה לא, למעשה לא רק לא משרת אותי, אלא זה חוסם אותי, אז אני מפתח את המודעות. אני אומר, רגע, אני מודע שהדבר הזה שקורה לי עכשיו זה בא לשרת אותי. ואני מנצל את ההזדמנות הזאת ושואל את השאלה, אם יש משהו שמפריע לי, למה זה מפריע לי? ויוצא שהוא מפריע לי משום שהייתה לי ציפייה אחרת. והציפייה עצמה באה כדי ללמד אותי להשתחרר ממנה. משום שכל דבר שגורם לי לסבל, זה בא בסופו של דבר להגיד לי תשנה כיוון, תשנה דרך. אז אם יש לי ציפייה לדבר מסוים, והציפייה הזאת גורמת לי לסבל, זה אומר שאני צריך להשתחרר מהציפייה. מה זה ציפייה בעצם? אם אנחנו מסתכלים על האדם, האדם עשוי מגוף ונשמה. מעניין שהמילה אדם עשויה מאלף דלת מם, כאשר האלף יש בה שני יודים, ויש לה קו שזה הוו הלחסוני, ויש בה דם, אדם. האלף, באלף עצמה
בעצם מכילה שלושה חלקים. החלק הראשון זה היוד הראשונה, שבאה מהעליון ומתחברת לתחתון. היוד השנייה באה מהתחתון ומתחברת לעליון, ומי שמחבר ביניהם, למעשה זה קו אלכסוני שזה הוו, כאשר כל הדבר הזה הוא מייצג את הנשמה של הבן אדם. הנשמה של אדם עשויה משלושה חלקים. נשמה חייתית, נשמה אנושית ורוח מדריך. הנשמה האנושית היא זאת שבאה מהעליון ומתחברת עם התחתון. היא באה מעולם המלאכים. הנשמה האנושית למעשה היא זאת, זה אני, זה זה שמדבר עכשיו. זה הישות שבאה מהאור, היא באה מעולם המלאכים. הנשמה החייתית היא הקו האלכסוני, שזה השדה המגנטי שמאפשר לנשמה האנושית להתחבר אליה. לולא הנשמה החייתית שנותנת חיים וחיוניות, אין חיים ואין נשמה אנושית ואין מודעות ואין תודעה ואין אפשרות לחשוב על המחשבות שלי. החלק השלישי של הנשמה הוא הרוח מדריך, זה שבא מלמטה ומתחבר למעלה. הרוח מדריך בא מעולם של השדים, והוא מתחבר גם עם הנשמה החייתית. עכשיו, עולם השדים בתרבות היהודית נחשב כעולם שלילי בדרך כלל, אבל באסלאם הוא עושה את ההבחנה גם בין השדים, שיש שדים שהם חיוביים ושדים שהם שליליים, יש שדים שמאמינים באלוהים, ויש שדים שהם כופרים באלוהים. עכשיו, על יד כל אחד מאיתנו, יש את הרוח המדריך, שהוא המקור של האינטואיציה ושל היצירתיות, וגם המקור של הגאונות. גאון, זה בא מהמילה ז'אן, שזה שד. באנגלית אומרים ג'יניאס, גם שם יש ג'ן, וג'ן זה השד בעצם. עכשיו, הנשמה החייתית, יש בה את האינסטינקטים החייתיים, יש בה את הזאת היא שמבוססת על עיקרון התענוג. זאת אומרת, מה שמניע אותה זה התענוג. למה? משום שהתענוג נותן לה סימנים שהיא לא בסכנה, לעומת הפחד זה איום שאומר שאתה נמצא בסכנה קיומית. לכן החיה תלך איפה שיש תענוג ותברח איפה שיש לנו פחד קיומי. עכשיו, כל אחד מאיתנו, בעצם יש אינטראקציה בין שלושת החלקים האלה כל הזמן. בתחילת דרכנו כילדים, הנשמה החייתית היא בולטת והיא הדומיננטית בעצם, משום שהילד כל מה שהוא רוצה להבטיח את הקיום שלו, לאכול, לשתות, לקבל אהבה, ויש לו את הציפיות שההורים שלו ייתנו לו את אהבה ויתנו לו את כל מה שהוא צריך, כל מה שהוא זקוק לו. לאט לאט שהילד גדל, מתחיל לשים לב שיש גם ילדים אחרים, שגם הם כמוהו, גם הם רוצים את הדברים לעצמם. ואז נוצר מתח בינו לבין הילדים האחרים, ולאט לאט מתחיל להבין שיש דבר מה שנקרא לוותר מתוך זה שהאחר צריך, וצריך את העזרה וצריך את האהבה, ואז מתחיל ללמוד לאהוב. זה קורה בדרך כלל מתחיל בגיל 21, שבגיל הזה מתחיל להרגיש את הצורך להתחבר מבחינה זוגית, עם בן או בת זוג, ומתחיל גם להבין שהוא צריך לוותר על חלק מהדברים שהוא אהב לעצמו. כדי לבנות חיי זוגיות פוריה, אין ספק שכל אחד צריך לקראת השני, ולהתייחס לבן או בת זוג ככלי דרכו אוהב איך לאהוב. זאת אומרת, הבן או בת זוג באים ללמד אותנו בסופו של דבר, עד איזה גבול, עד איזה דרגה הבנתי או הגעתי לאהוב ללא תנאי. ואני אומר, בן או בת זוג זה מתנה מאלוהים, שאין מעבדה כזאת, שאיתם אנחנו יכולים לתרגל יום יום,
ולבחון את עצמנו עד איזה דרגה של אהבה ללא תנאי הגענו לתת לאחרים. עכשיו, ככל שאני נמצא במצב של ציפייה, זאת אומרת הנשמה החייתית היא דומיננטית, משום שהנשמה החייתית היא רוצה לעצמה. הנשמה האנושית היא זאת שבאה מהאור, והיא זאת שמבוססת על עיקרון אהבה ונתינה. היא באה ללמוד לתת יותר ולהפוך לישות של אור, לפוטון, והפוטון יכול ויודע רק להאיר, ולעצמו לא לוקח כלום. אז מה קורה? האינטראקציה בין הנשמה החייתית לנשמה האנושית, הנשמה החייתית מצפה וסובלת, הנשמה האנושית מתבוננת על הנשמה החייתית, והיא צריכה לעשות בדיוק ההפך מה שהנשמה החייתית צריכה לעצמה. זאת אומרת, נניח שבן אדם הרגיש שלא קיבל מספיק אהבה מאמא שלו. אז הדבר הזה גרם לסבל, אותו ילד, גדל הילד ועדיין כועס על אמא שלו. אז אני שואל אותו, מה רצית מאמא שלך? הוא אומר, מה רציתי? בסך הכל רציתי קצת אהבה, קצת חיבוק, איזו מילה טובה, הערכה. אמרתי, יפה מאוד. זה מה שאתה צריך לתת לאמא שלך היום. תחזור לאמא שלך ותתחיל לתת לה בדיוק מה שציפית ממנה שהיא תיתן לך שהיית ילד. ובזה שאתה עושה את זה ומצליח לעשות את זה, אחר כך אתה עובר ומתחיל ליישם אותו שיעור על אנשים אחרים שהם לא אמא שלך. ואז אתה מפיק תועלת מהסבל שלך, ואתה משלים תהליך של למידה. זאת אומרת, מאחורי כל משבר, תמיד יש את הפוטנציאל של למידה, והפוטנציאל הזה אנחנו מפספסים אותו בשעת המשבר, משום שאנחנו כל כך נמצאים במצב שלא מבינים ולא חשים את הדברים האחרים, הרגשות פשוט הם סוחפים אותנו, ולא מבינים בשביל מה זה קורה לי, למה זה קורה לי. אני חושב שזה קורה נגדי. אבל בעצם, אם אני לוקח את הדוגמה של אמא, לא רק אמא היא לא אשמה שלא אהבה אותי, אלא אני בחרתי באמא הזאת, משום שאצלה יש את הפוטנציאל ללמד אותי מה זה אהבה ללא תנאי. זאת אומרת, אם אני מנצל את ההזדמנות הזאת, ואני אומר, בוא נראה מה יש מאחורי העידן שלנו, של הקורונה, ואת הסבל שאנשים עוברים אותו. מה אנחנו מגלים? מגלים שנותנים לנו הוראות לא להיות ביחד, להתמודד, להיות לבד, לא לחבק, לא לנשק, ואז מה שהם מלמדים אותנו בעצם, כמו תמיד, כל מה שאסור הוא רצוי, אז זה מעורר בנו את הצורך אחר כך שזה הכל נגמר, שאני אלך ארוץ וראה את ההורים שלי, שארוץ וראה את הנכדים שלי, שאני ארוץ וחבק מה שלא רציתי, לא יכולתי לחבק. זאת אומרת, אני צריך כל מה שציפיתי, שזה למעשה יקרה וזה לא קרה, זה בדיוק הדבר שאני צריך לתת אותו. זאת אומרת, זה עידן קודם כל של איחוד, והפסטיבל של האיחוד הוא מתאים מאוד לתקופה שאנחנו עוברים, משום שזה בא לאחד אותנו. דבר ראשון, לאחד אותנו עם המהות האמיתית שלנו, הפנימית. האני עכשיו שמדבר זאת הנשמה האנושית. אני משתמש בגוף הזה ככלי, ואני משתמש בנשמה החייתית כמניע לחיים, ואני משתמש ברוח מדריך שלי כיועץ שהוא נותן לי אינטואיציה כדי לקצר את הדרך להגיע למטרה בצורה יותר מהירה. לכן, כשאני בא לחיים ואני מודע לזה, אז אני מבין ויודע איך לנצל את ההזדמנות בצורה כזאת, שאני מתבונן דבר ראשון בפנים במהות שלי, ואני אומר, אני מהות רוחנית. לפני שאני מכונה ביולוגית, אני ישות רוחנית שמשתמשת בגוף הזה שהוא חי, כדי ליישם את השאיפות שלו בחיים.
ואז זה מקשר אותנו לבריאות. אם אנחנו חוזרים להגדרה של בריאות לפי ארגון הבריאות העולמית, שהגדיר הבריאות כמצב של רווחה מלאה, גופנית, נפשית, ואני מוסיף, רוחנית וחברתית, ולא רק היעדר של מחלה. זאת אומרת, בריאות זה לא בזה שאני לא חולה, זה לא מספיק. אנחנו סטינו מהייעוד הזה, וחשבנו שאם אין מחלה, הבן אדם בריא, וככה לימדו אותנו. העיקר לא להיות חולה. ופספסנו את ההזדמנות את ההזדמנות להגדיר את הבריאות כמצב של רווחה מלאה, גופנית, נפשית וחברתית, ולא רק היעדר של מחלה. וזה הזמן להגיד, הבנתי, את ההגדרה הזאת, בריאות של חוסר, של חוסר מחלה, זה לא מספק אותי, משום שאני לא באתי כאן כדי לא להיות חולה. אני באתי כאן כדי ליישם את השאיפות שלי בחיים. והרווחה היא ביטוי ליישום של השאיפות שלי בחיים. אני יכול להגדיר רווחה כמצב רוח שבו האדם מרגיש שהוא מסוגל ליישם את השאיפות שלו בחיים עם תחושת אהבה, אושר ושחרור.